ביום העצמאות. מתחיל הכי מהר שלך? אתה מתחיל בלי להודיע. ולאט לאט אתה מגביר. היה, אתה ממשיך בלי להודיע. אנחנו נעשה את המסיבה הכי משגעת שהייתה עד היום בארץ. אם זה פארטי, אני בפנים. חוגגים עצמאות ב-YES קולנוע ישראלי. 4 ימים ברצף. חופשי. עם הסרטים. 90 מדינת ישראל. שכולם אוהבים. יהיה מגניב. יהיה סבבה. אני לא אפס המגניב הזה. גם בסלם תקף חברים. חוגגים עצמאות. מערב יום העצמאות ועד שבת ב-YES קולנוע ישראלי.